תודה רבה ליטל, תודה לכם שם. הערב בחדשות 20, המשבר הפוליטי בליכוד מאשימים את כחול לבן בתרפוד מהלכי הממשלה. ובינתיים נתניהו כבר בסיור בשוק מחנה יהודה, הבחירות כבר כאן. הקורונה, מספרי הנפטרים ממשיכים לעלות, פרופסור גרוטו יהיה איתנו עם מתווה חדש לקראת התפילות בימים הנוראים. בהמשך תהיה איתנו מיכל ימיני שאביה נפטר מקורונה לפני שבועיים, לצערה היא אפילו לא יכלה להיפרד ממנו. וגם שבטים אפריקאים בגאנה מגלים את היהדות, הרב בירנבאום שותפי למסע יהודי עולמי, יהיה איתנו בהמשך. עם התחושה ועם הערכה שהסיכויים לבחירות הם גדולים גם הערב. אנחנו כרגע יכולים לדווח מגורמים בכירים במפלגת הליכוד ששוחחנו עמם לפני זמן קצר, שהסיכויים שהממשלה הנוכחית תמשיך הם אפסיים. יתרה מכך, הם פשוט לא מצליחים לדבר אחד עם השני, תוקפים. גנץ בשיחה עם ראשי מועצות בדרום אומר, הליכוד דוחף לבחירות, נתניהו דוחף לבחירות, בליכוד מאשימים את כחול לבן, שהם מטרפדים כל מהלך של הממשלה. אנחנו כבר פחות מחמישה ימים לדדליין, בעצם להגיש את תקציב המדינה. היום חבר הכנסת צבי האוזר שהגיש את הצעת החוק להאריך את הדדליין ב-100 ימים נוספים, אומר, משוגעים, רדו מהעץ, תביני את המצוקה הגדולה שהוא נמצא בה. שוחחנו גם עם אנשים מתוך מפלגת כחול לבן שאומרים, אנחנו באמת מוכנים לפשרות מרחיקות לכת, אבל ככל הנראה... אבל בסוף הם באמת תוקעים כל דבר שהממשלה רוצה לעבור, ואתה יודע מה, הבליים גיים הזה, משחק האשמות, לא כל כך משנה, כמו שמשנה שהממשלה הזאת לא מצליחה לתפקד. עכשיו יש שתי אפשרויות. אפשר ללכת מצד אחד לבחירות, דבר שאני חושבת שרוב אזרחי ישראל לא מעוניינים בו, או אפשרות אחרת, לייצר איזושהי קואליציה שכן תצליח לעבוד ללא בחירות. זאת בדיוק האופציה שנבחנת כעת. אנחנו לא יכולים כרגע להרחיב יותר מדי בפרטים, אבל כמובן שמפלגת ימינה, סיעת ימינה, היא מועמדת מרכזית להצטרף לקואליציה חדשה. אם תקום הדברים האלה כרגע, סיעת ימינה מעדיפה שלא להגיב ולא להתייחס, וזה מובן מאליו, אבל באמת יש ניסיון כזה. יתרה מכך, לא צריך להיות גאון פוליטי גדול בשביל להבין שסיעת כחול לבן, אם תלך לבחירות נוספות מ-19 מנדטים, ככל הנראה אפילו חצי מכך לא תקבל בבחירות הבאות. כל הסקרים ממרים את זה. האנשים שם מבינים שבסופו של דבר הם רוצים להמשיך ולהשפיע מתוך כנסת ישראל, אולי בהחלט יהיה שווה להם דווקא להצטרף לקואליציה, okay. כמו שהאוזר והנדל עשו. במילה, החלטה של בגץ שלא להרוס את בית המחבל שרצח את החייל עמית בן יגאל, והאשמה בעצם של מנדלבליט שתוקע את בעצם ערעור על ההחלטה הזו? כן, אז נעשה סדר בדברים. נותרו עוד 4 ימים, כמו העברת התקציב, בעצם להגיש בקשה לדיון נוסף, בכדי לתקן את העוול שביתו של המחבל המתואב לא נהרס, אותו מחבל שרצח את לוחם גולני, עמית בן יגאל, זכרו לברכה. משרד הביטחון כמובן אישר לנו כבר לפני מספר ימים, שהוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה, אותו אדם שבעצם בסמכותו להגיש את אותה בקשה לבגץ, וכעת הם מוסרים לנו שהדבר נמצא בבחינה אצל דוקטור מנדלבליט, והעניין הזה בעצם חונה אצלו. חברי ועד כנסת... עכשיו לא נעשה עם זה כלום. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שאתה ממשיך לעקוב אחר העניין הזה. עכשיו אנחנו לדרום, מחבלים ירו רקטה אתמול, היום שוב בלוני נפץ ושריפות. שלום למנדי ריזל, רדיו דרום, על יד מחסום ארז. אהלן, אנחנו כאן בנתיב העשרה, שקט מתוח שורר גם הערב הזה כאן בגזרה. עדיין לא ברור האם חמאס והג'יהאד האסלאמי, ארגוני הטרור ברצועת עזה, יפעילו גם הלילה את מה שמכנים התיזוז הלילי או הבלבול הלילי. זו פעילות שהחלה ב-2018 למשך כחודשיים, שבמסגרתה הם פועלים ליד הגדר, משליחים איתנים. ראינו את הפעילות הזו גם בתחילת השבוע הזה לאורך גדר המערכת. תושבים בעוטף הוטרדו מן הפיצוצים הללו. אתמול, בעקבות הירי לאשקלון, לא הייתה את הפעילות הזו, שלשום לא הייתה את הפעילות משום שהמשלחת המצרית הייתה ברצועה. עדיין לא ברור האם הפעילות הזו תתקיים גם הלילה, ואם כן, זה אומר שפנינו ככל הנראה להסלמה. במהלך היום האחרון
יותר מ-30 דלקות כאן בעוטף עזה, החל מהאזור הזה, מחוף אשקלון, שער הנגב, שדות נגב ואשכול, מצפון הרצועה לדרומה, עשרות שריפות שמחובות בידי לוחמי האש, ואומר היום שר הביטחון בני גנץ בפגישתו עם ראשי הרשויות בירושלים, אנחנו יודעים לפגוע לא רק במבנים ברצועת עזה, אלא גם במי שנמצאים בתוכם. מה אפשר לומר על האווירה שהייתה בפגישה הזו בין שר הביטחון, שכנראה היו הרבה תקוות שהוא יוביל איזשהו קו אחר, ובינתיים נדמה שהשגרה הכואבת הזאת ממשיכה? תראי, צריך לומר שהקו של צהל במערכה הזו בתור הבלונים שנמשך, זה היום ה-13, קצת שונה מהפעמים הקודמות ב-2018 ו-2019, משום שצהל הפעם מגיב כמעט בכל לילה בשבועיים האחרונים, בניגוד לעבר שאז הרבה פחות תקפו ברצועה, אבל ראשי הרשויות אומרים לשר הביטחון ואמרו גם אתמול לראש הממשלה בפגישה הווירטואלית שהם קיימו איתו, אנחנו רוצים להפסיק להיות בני ערובה, הגיע הזמן שיתפלו ביד קשה יותר ברצועת עזה, ואתמול גם ראש הממשלה נתניהו מאיים ואומר, לא מן הנמנע שאולי נלך לסבב. מנדי ריזל, תודה רבה על העדכון הזה. אנחנו לעניינים הכלכליים, בנק ישראל משפר את התחזית, צמיחה שלילית של 4.5% בלבד ב-2020. שלום לארז צדוק, פרשננו הכלכלי. ערב טוב. כן. יש מקום לאופטימיות? יש מקום לאופטימיות. קודם כל אני שמח מאוד שלא שאלת אותי על התקציב, כי זה באמת קטע פוליטי ולא כלכלי, זה כבר לא כלכלי. אבל כן, יש מקום לאופטימיות. בנק ישראל משפר את הצפי שלו ממיתון של 6%, בעצם ירידה בתוצר של 6% בתחזית הקודמת לירידה בתוצר של 4.5%. במקרה של החמרה בסגר, במקרה של אפילו סגר ברבעון הרביעי, בנק ישראל מדבר על 7% ירידה בתוצר במקום 9% בתחזיות הקודמות. זה שיפור דרמטי. עכשיו צריך להגיד, גם סקר אמון הצרכנים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שפורסם היום מלמד שאמון הצרכנים עדיין שלילי אמנם, אבל משתפר גם הוא בצורה משמעותית, ממינוס 32 למינוס 27. המספרים לא אומרים הרבה, אבל מדובר פה בשיפור משמעותי. הצרכנים מרגישים קצת יותר טוב, הציבור מרגיש יותר טוב. צריך להגיד, רואים את זה גם ברחוב, רואים את זה... כן, רואים איזושהי חזרה לשגרה. עד כמה להסכם השלום המסתמן עם איחוד האמירויות יש חלק באופטימיות אולי של בנק ישראל ואולי גם של הצרכנים? קודם כל רואים את זה בהחלט בציבור. את יודעת, גם הציבור התרגל ללכת עם מסכות. הציבור התרגל לקורונה, צריך להגיד את זה. אנחנו רואים את הקניונים כבר עם הרבה יותר אנשים, אנחנו רואים את המסעדות מלאות, אנחנו רואים תורים של אנשים שממתינים בכניסה למסעדות עם מסכות והכל. זאת אומרת, הציבור התרגל והציבור יוצא החוצה והציבור צורך והצריכה הפרטית עולה, וזה חשוב. הסכם השלום עם איחוד האמירויות, ואם יבואו עוד בעקבותיו בחרן וסודן ומה שיבוא, בהחלט תורם. קודם כל הוא תורם לאופטימיות של הציבור. הציבור הרבה יותר אופטימי כשיש הסכמי שלום. כשהציבור אופטימי, אמון הציבור עולה, הציבור גם מוציא יותר כסף ומניע את הכלכלה. אבל מעבר לזה, אנחנו רואים המון חברות כבר שמתכננות לנסוע לאיחוד האמירויות, המון חברות שהופכות את היחסים ממש לגלויים, ואנחנו גם נראה מחר, אגב, בתוכנית הכלכלית, כמה אנשים שבאים ומתארים בעצם את הפעילות שהייתה להם, ומדברים על היתרון שבלהפוך את הפעילות לרשמית. שם, בהחלט. ויש פה אפשרויות באמת מדהימות וטובות לכלכלה. יש מקום לאופטימיות, ואולי בגלל שאנחנו גם מעבירים הרבה ביקורת על התוכנית הכלכלית, וכל הזמן אומרים מה צריך לשפר, צריך להגיד פעם אחת מילה טובה לממשלה, מילה טובה לראש הממשלה, גם לשר האוצר. מדינת ישראל, תראי, ירדה ברבעון הקודם ב-28.7% בתוצר, ארצות הברית ירדה ב-33%, ספרד ב-56%, אנגליה ב-60%, יותר מפי שתיים מאיתנו. אז אתה אומר, ארז, שאפשר לפרגן, צריך לעשות את זה. תודה רבה לך, ארז צדוק, הפרשן הכלכלי. תודה. תודה רבה. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך המשנה למנכ"ל משרד הבריאות, פרופסור גרוטו, יהיה איתנו כאן. ש
חשבנו, ענייני הקורונה, עכשיו איתנו באולפן פרופסור איתמר גרוטו, משנה למנכ״ל משרד הבריאות, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אולי נתחיל רק בחדשות של היום. מתברר שחלו טעויות חמורות בספירת הנפטרים מקורונה, ויש כ-70 איש שנפטרו בעצם בגלל הקורונה, ולא ידענו על זה עד עכשיו, מה שמקפיץ את המספרים. קודם כל, מה אתה חושב על זה, ומה עשיתם בנידון? אז ככה, אנחנו נושא הרקע לעניין הזה עדיין בבדיקה. מדובר בחולים שנפטרו, למעשה הם השתחררו מבתי החולים ועברו למרכזים הרפואיים הגריאטריים, שהם בעצם מקום שמגיעים אליהם במקרים שצריך לפנות חולים, ומצבם לא מחייב עדיין אשפוז בבית חולים, ואז שם בכל זאת יידרדרו ונפטרו. מדובר ב-53 חולים, אנחנו כרגע בודקים בדיוק מה הסיבה הטכנית שזה קרה, זה בעצם זה משהו טכני, זה לא איזה שהוא... רק שנבין אבל, בעצם הם חלו בקורונה, טופלו בבתי החולים, חזרו לבית האבות ושם נפטרו, פשוט הגוף שלהם לא התמודד. לא בהכרח בבית האבות, הם פונו למרכז רפואי גריאטרי, שזה לא בהכרח שהם יצאו משם, זאת אומרת, יש בעצם שלב שבתי אבות למרכזים גריאטריים, הם בעצם בתי חולים סיעודיים שמטפלים בחולים, ש... אינם צריכים כרגע טיפול נמרץ בבית חולים ויכולים לטופל. אז אתה לא רואה את זה בחומרה? זה לא נראה לך איזושהי דרך לצמצם נתונים, אולי ממגן אבות ואימהות, אולי גופים אחרים, אולי... אני לא חושב שיש פה איזה משהו מגמתי, לדעתי זה טעות אנוש, או טעות שבעצם במנגנון הדיווח בתוך משרד הבריאות, בהחלט משהו חמור, אבל אנחנו צריכים לבדוק ולהפיק את הלקחים. טוב, בואו נדבר קדימה, אבל זה בתוך הסתכלות ממה שהיה בעבר. אתה ביחד עם משה בר סימנטוב הובלתם קו מאוד מאוד חריף בטיפול בגל הראשון, וזה הצליח. עשיתם עבודה מצוינת. אנחנו ראינו שישראל הייתה בסדר גמור מבחינת המדדים, יחסית גם לעולם, והנה הוחלפו הדמויות והקו השתנה, ומנסים כל הזמן לפתוח את המשק. והמצב מאוד מאוד קשה, אנחנו בהידרדרות, לא, אי אפשר לעצור את זה. תראי, בעצם בגל הראשון היינו בהרבה פחות ידע על הנגיף, מבחינת הנגיף ומה הוא עושה ומה שיעורי התחלואה ומה יהיו שיעורי התמותה וכמה הדבקה תהיה. ובעצם לכן, כמו בכל המקומות בעולם, כמעט אפילו יותר מוקדם אפילו במקומות אחרים, נקטו בצעדים מאוד חריפים של סגר, שבאמת הביאו להצלחה ולבלימה. אבל ברור שזה לא יכול להעלים לגמרי את הנגיף. זאת אומרת, הנגיף לא נעלם לחלוטין בשום מקום בעולם, גם במקומות אפילו כמו ניו זילנד שחגגו את עלמות הנגיף, ואנחנו רואים שזה חוזר, ומדינות אחרות. אז בעצם התחלנו לפתוח את המשק. הבעיה הייתה שהפתיחה הייתה מהירה מדי, וזה באמת היה... אתם יודעים שזה היה מהירה. זאת אומרת, זו החלטה של הממשלה, אבל כמובן אנחנו לא מתחמק מאחריות, שהייתי שותף לתהליכי ההחלטות האלה, תהליכי קבלת ההחלטות, ובעצם הייתה פתיחה מהירה, שלמעשה כמעט כל ענפי המשק, תחת מתווה של כתב סגול. ראינו שתי בעיות עם זה. א', באמת המהירות, וב', שהתווים הסגולים לא תמיד נשמרו, וראינו מקומות שבאמת לא הייתה אכיפה מספיק טובה, למשל באירועים של חתונות, שהיה מותר להיות עד 250 איש, פתאום היו 400 ו-500 והמספרים האלה. אז השילוב של שני הדברים האלה, מצד אחד המהירות של הפתיחה, עם בעצם חוסר רענות לכללים של התווים הסגולים, שהם היו טובים ביסודם, גרמה לזה שראינו התפרצות נוספת. אז אולי עכשיו צריך לקחת את המושכות לאחור ולהגיד, בואו נעצור את זה, בואו נעשה סגר לשבועיים, לחודש, נאפס איכשהו את מה שנקרא בריאות הציבור, ואחר כך יהיה אפשר לפתוח. אז זהו, בהחלט אנחנו דנו באפשרות הזאת, ודנים כל הזמן באפשרות הזאת. מה אתה חושב? לתפיסתי, אנחנו לא נמצאים במצב שבעצם, א', אנחנו בכל זאת חושבים שבמצב של בתי החולים, מצב התחלואה, שכרגע זה משהו שהוא נשלט. אז זה קודם כל, זה עדיין לא הגיע לקו אדום, שאנחנו מבחינתנו מחייב החזת סגר. אבל 700 נפטרים, אנחנו משלמים מחיר יקר. אנחנו רואים את זה, תראה, יחסית עדיין לכל העולם, אני שוויתי למשל מה היה קורה בניו יורק, לדוגמה. אם לקחים את המספרים של התמותה בניו יורק, ומשליחים את זה לישראל, אז היינו מקבלים פה 16 אלף נפטרים. אז בהחלט, יש פה עבודה טובה שנעשית על ידי מערכת הבריאות, וזה טוב. המערכת עדיין לא נמצאת בקריסה, וזה גם זה טוב. ולכן אנחנו יכולים, עדיין יש לנו שולי ביטחון שניתן להמשיך בלי לסגור, כי המשמעות הכלכלית וגם הרפואית של הסגר, היא לא, צריך לזכור שיש לה השלכות גם על הבריאות הנפשית, וגם על העובדה שחולים אחרים אינם מטופלים, כי חוששים להגיע או שלא מגיעים מסיבות שונות. לכן יש לזה עלות, גם לעניין הזה, גם עלות בריאותית וגם כלכלית. ואנחנו מנסים כן למצוא את הדרך הישר, כשהמטרה בעצם שלנו כרגע זה לבוא עם איזו תוכנית של תו סגול חדש, שתהיה בעצם אותו חוזה מפורסם שפרופסור גמזו דיבר עליו עם הציבור, שבעצם תגיד איך אפשר לפתוח את כל הדברים לפי צבעים מסוימים, ואנחנו בטוחים
שהפעם גם הפתיחה תהיה בצורה כזאת שתאפשר הקפדה יותר על התווים הסגולים. אוקיי, אז אתה אומר, לא ידענו הרבה על הנגיף. האמת היא שאנחנו לא יודעים גם הרבה היום. גם היום חסר לנו נדע, אבל בכל זאת הצטבר מידע. אז השאלה לפי מה קובעים את המתווים האלה. כי אומרת, למשל, יפעת שאשא ביטון, שעומדת בראש ועדת הקורונה בכנסת, אתם מחליטים שכיתות ג' ד' לא יחזרו ללמוד, בלי שיש לכם באמת נתונים על הדבקות בגילאים האלה. אז יש פה, חלק מהדברים זה מבוסס על ידע שיש לנו. למשל, ניקח את נושא בתי הספר. אנחנו רואים שכל שנה, בעצם ככל שעולה גיל הילד, ככה יותר סיכוי שלו להידבק. זה ממש בצורה כמעט ליניארית. והחלטנו לעשות חתך שמתאים ככה מבחינת ניהול סיכונים, גם בתיאום עם משרד החינוך ומשרד האוצר, לעשות את זה בכיתה ב'. כלומר, לאפשר את זה, כי שם זה ממשיך לעלות אחרי זה ג', ד' וה' וכו', אז אנחנו חשבנו שזה החתך הנכון. אנחנו גם הולכים למתווה כזה שבאמת התחשב בגודל. אחת הטענות שהיו, ובצדק מסוים, זה שלא מתחשבים בגודל. זאת אומרת, 20 איש מותר גם במקום חתן וגם באולם ענק. ואנחנו כן נתחשב בגודל, ניקח באחוזי תפוסה או באדם למטר, כך שגם פה יהיה הרבה מאוד הבנה של הציבור לכללים, הם יהיו הרבה יותר פשוטים וברי הבנה, ולכן אנחנו מצפים גם שההיענות אליהם תהיה יותר גבוהה. הלל ביטון רוזן. כן, פרופסור, יש תחושה שלאחרונה השיח, לפחות בכל מה שקשור לאנשים שמובילים את המאבק בקורונה, התחלף מדאגה לשלום הציבור ותחלואה, לאיך פותחים כמה שיותר מהר את המשק, ואיך מחזירים את מדינת ישראל כמה שיותר מהר לשגרה. הדברים האלה הובילו לתחלואה בהחלט חמורה. השאלה, האם אנחנו היום לא הולכים לסגר בגלל שיקולים פוליטיים, אתה בעבר גם אמרת, והעברת ביקורת על יושבת ראש ועדת הקורונה, שהיא למעשה סתרה כמה מההחלטות שלכם. אתה מרגיש שיש התערבות של פוליטיקאים שכרגע מונעת מתפקוד יותר נכון סביב התפרצות התחלואה? אז אני חושב שדווקא לא, אני חושב שדווקא בשלב הזה אני מרגיש הרבה פחות התערבות פוליטית. יש באמת ישיבה של מומחים, ואנחנו יושבים כל המומחים, ומה שאני אומר לך, שכרגע שחושבים שלא נכון לעשות סגר, כל המומחים הרפואיים, שאיתם אנחנו מתייעצים בצורה קבועה, יש פורום קבוע שמתייעצים איתו, שמוביל כולל את בחירי עולם הרפואה בהווה ובעבר. בהחלט, אנחנו כולנו תמימי דעים. אנחנו גם מבינים שבסוף אי אפשר להתעלם גם, אני אומר, נכון שזה השלכות כלכליות, אבל גם ההשלכות הכלכליות בסוף פוגעות בבריאות. ואנחנו רוצים להסתכל גם על הצד הזה של הפגיעה בבריאות כתוצאה מהאבטלה, כתוצאה מכל הדברים, הלחץ שהציבור נמצא, הבידוד וכו', ולכן אנחנו גם חושבים שגם תפקידנו כמערכת בריאות, למרות שאנחנו אחראים על בריאות, זה גם בריאות וגם שם אנחנו צריכים להחליט. רק רוצה לחדד את השאלה, סליחה שרה, אם כרגע פרופסור גרוטו היה צריך להכריע מבחינה רפואית בלבד מה נכון כעת לעשות, האם היית ממליץ ללכת לסגר? התשובה היא לא, אנחנו בהחלט צריכים לדון, זאת אומרת, יש מצב שבעוד שבועיים אני אגיד לך משהו אחר, זאת אומרת, הנתונים, כמו שאני, נתונים לפניי מונחים כרגע, הם עדיין לא מספיק קשים. עדיין מונחים כרגע, אנחנו חושבים שזה מצב שבסך הכל התחלואה נמצאת על רמה שבלימה, לא יורדת עדיין, אבל גם מצד שני גם לא עולה, ולכן אנחנו חושבים שזה מקום שאפשר עדיין להמשיך באותו קו, ולהמשיך עם תוכנית הרמזור וכל הדברים שמסביב. כן. כשבאמת תמיד יש לנו תוכנית, צריכה להיות תוכנית מגירה, גם לאפשרות שאנחנו נצטרך להחמיר את הצעד. אגב, מה אתה אומר, אפרופו כל התוכניות והמתווים ותו סגול ותו אחר, על ההפגנות שמתרחשות בחוץ, אלפי אנשים צמודים, בדרך כלל עם מסכות, אבל זה נראה לך בעייתי. תראה, המזל הוא שבחוץ באמת ההדבקה בקורונה הרבה יותר נמוכה. גם במתווים החדשים שאנחנו קובעים, יהיה הבדלים גדולים בין החוץ לפנים. זאת אומרת, גם במתווה התרבות שעכשיו כבר יצא לאור, ובהמשך גם במתווים שקשורים בתפילה, ועוד כל מיני דברים שניתן יהיה לעשות אותם בחוץ. אני חושב שבספטמבר גם יהיה יותר קל לעשות בחוץ, כי פחות חם. אז בהחלט בחוץ ההדבקה היא פחות בולטת. אז מה יהיה למשל עם המתווים של בתי הכנסת והתפילות? אנחנו לפני החגים. גם כאן אנחנו חושבים שבעיקר נצטרך ללכת על תפילות בחוץ, ויכול להיות שלאותם הימים של באמת של עשרת ימי תשובה והנושא של תפילות של ראש השנה ביום כיפור, נצטרך לתנות להם איזשהו מתווה מיוחד, גם זה בתוכנית שלנו. כן, אני רק חושבת על הקשישים, כמה זה מסובך להתפלל הרבה שעות בחוץ, או להחליט שלא ללכת לתפילות, זה דילמות מאוד קשות. אז זהו, העניין שקשישים באמת, בכלל אנחנו מעדיפים שלא יגיעו למקומות שהתקהלות, אז בכלל כאן עדיף שיתפללו בבית. טוב, בוא נדבר רגע על זהות הנפטרים. אנחנו אומרים 700 איש, זה לא אומר לאף אחד כלום. אנחנו חיים, ממשיכים לחיות בחיים שלנו. אנחנו גם לא מבינים כמה זה ביחס לתמותה משפעות וכו' וכו'. אני רוצה שתעשה סדר וגם תגיד לנו עד כמה אפשר לפלח את בעצם הזהות של הנפטרים. האם זה
כמעט כולם מבוגרים, האם זה מבוגרים ממש מעל גיל 90, האם אנחנו כן. שמענו אתמול על בחור בן 38 שנפטר מקורונה. נכון, אז קודם כל באמת התמונה, צריך להבדיל קודם כל בין החולים הקשים, שחולים קשים יש לא מעט צעירים, אבל צעירים בדרך כלל מתמודדים יותר טוב. כמעט רבע. כן, נכון, אבל הם בדרך כלל מחלימים. אלה שנפטרים, באמת הגיל שלהם מאוד מבוגר, יחסית, כן, אני לא, יש לי אמא בגיל הזה, כך שאני בהחלט מודע לעניין הזה שהיא רוצה להשתות חיות. עד 120. אז אנחנו בהחלט, הגיל החציוני, למשל, הוא גיל 82, זאת אומרת שחצי מהאנשים מתחת וחצי, גם הממוצע פחות או יותר סביב אותו מספר. אני לא אומר שזה אנשים שהיו, יכול להיות שזה אנשים שהיו יכולים לחיות עוד חיים לא קצרים, זאת אומרת, חיים חלקם. חלקם זה אנשים שיכולים לחיות עוד חיים ארוכים וטובים ונעימים, ובהחלט אני חושב שכל מקרה כזה זה מקרה שאנחנו צריכים להילחם עליו וצריכים למנוע אותו. ולכן אנחנו חושבים שהדרך לעשות את זה זה באמצעות, זה יש פה עניין של סולידריות חברתית. זה בסוף הצעירים צריכים להתנהג בצורה שונה, לשים מסכות ולשמור על, למנוע התקהלות, כדי להגן, להגן על המבוגרים. תנו לנו לחיות את החיים שלנו, העולם שייך לצעירים באופן ציני, ושהמבוגרים, מי שבסיכון, שישאר בבית. אז אני חושב שבאמת כאן יש באמת איזו נקודה שאולי לא הצלחנו להעביר אותה, אם זה עניין של הסברה, אם זה עניין של מודעות או תפיסה שונה של החברה היום הישראלית, שפחות אולי יש בה סולידריות חברתית. אני חושב שבנקודה הזאת באמת, אני חושב שזה מסר שחשוב להעביר לצעירים. בסוף אתם צריכים להתנהג כמו שצריך כדי להגן על ההורים שלכם ועל הסבים והסבתות שלכם. מצד שני, קשישים למשל שאין להם תמיכה מספיק טובה, אין להם ברירה, הם לא יכולים ממרץ להישאר בבית ולהסתדר. אז בהחלט, בהחלט יש היום מנגנונים, משרד הרווחה, משרד לשוויון חברתי ואחרים שבאמת, וגם פיקוד העורף ואחרים שדואגים לאנשים, דואגים גם לרווחה שלהם, גם לטיפול, וגם אולי קצת לשעשע אותם. עכשיו בחלק מהפעילות של פיקוד העורף זה גם להגיע לבתים של אנשים. צריך להשתמש יותר בצבא, למשל בענייני בדיקות, אולי היה צריך להעביר את זה קודם לפיקוד העורף? אז דווקא בתחום הבדיקות, כמות הבדיקות, אז זה בהחלט משהו שמשרד הבריאות הצליח לבנות תשתית, והתחלנו ממעבדה אחת שעושה 50 בדיקות ביום ל 30 ומשהו מעבדות שעושות היום 35,000 או 37,000 בדיקות ביום, אם צריך. הבעיה שהציבור לא מגיע מספיק לבדיקות, זו שאלה אחרת, אבל היכולת קיימת. הציבור לא רוצה לדעת שהוא חולה. אז הציבור, גם אנשים מעדיפים פשוט לא לדעת ממה יש להם חום או כאב. אז זה שוב, שוב, אותה תופעה שקשורה באמת למודעות, כי אם מישהו חולה וזה קורונה, זאת אומרת, דרך אגב, זה לא בהכרח ש הרבה שנשים שסימנים ששפעת, וזה לא קורונה. אבל אם מגיע וזה קורונה, זה צריך להיות בבידוד, ואז אפשר להגן על, למנוע את השרשרת הדבקה, רק ככה נוכל להתמודד. כי בסוף אחרת זה יישאר לנו באמת במשך חודשים, ואני לא יודע כמה, אלא באמצעות הקטיעה של השרשרות וההתנהגות הנכונה, נצליח באמת לצמצם בסוף למצב שנוכל לחיות בצידו, אני לא יודע לכמה זמן, אבל זה יהיה כמה חודשים טובים. לקראת סיום, יש תמימות דעים בתוך משרד הבריאות בין הגורמים השונים לבין רוני גמזו שהגיע לנהל את ה... בהחלט, אני חושב שאני בדיוק מגיע מדיון שקיימנו עם רוני גמזו וכמובן שר הבריאות והמנכ״ל. בהחלט אנחנו מגיעים להבנות טובות. לפעמים יש מחלוקות בדעות שונות, אבל בסופו של דבר מגיעים להחלטה משותפת ומוסכמת. מה שגרם להתפרצות הגל השני ללא ספק זה היה חזרתם של תלמידי ישראל ללימודים לקראת סוף שנת הלימודים תשפ"א, וכעת לקראת פתיחת שנת הלימודים תשפ"א יש חשש שאולי אפילו התחלואה עוד יותר תזנק? תראה, קודם כל אני לא בטוח שזה בהכרח קשור, אנחנו לא יודעים היום להגיד, והנושא של בכלל ההשפעה של בתי ספר וילדים בכלל על תחלואה. הגל התפרץ בשבוע שהם חזרו הלימודים. אבל היו עוד הרבה דברים נוספים שקרו באותו זמן, זה לא שרק הלימודים נפתחו, ולכן גם בעולם יש מחלוקת שלמה על הנושא הזה. זאת אומרת, אמרנו קודם שלא יודעים מספיק על הנגיף, אנחנו לא יודעים מספיק על איך הוא קורה בילדים, האם ילדים מדביקים, והאם בתי ספר מגיעים 50% מהחולים במדינת ישראל מתחת לגיל 29. זה לא, נתון בסדר, שהוא מדאיג. זה בסדר, אבל עדיין שיעורם של ילדים, ילדים חולים בצורה מאוד קלה כמובן. אז זה לא אומר שילדים לא נדבקים, אבל לא ברור כמה הם מדבקים, ולכן יש הרבה מאוד שאלות סביב העניין הזה. אנחנו חושבים שבסוף גם לקיומה של מערכת חינוך, יש חלק מהחוסן המדינתי וחלק מהבריאות הכוללת של הציבור, ולכן חשוב שהגענו למתווה טוב, באמת לפי תנאים, באמת יש שינוי גדול מעומת מה שבתוכנית של שנה שעברה, משרד החינוך נערך, קיבל תקציבים גדולים כדי לאפשר לימודים בקבוצות יותר קטנות, ואני מאמין שבהחלט שם אפשר יהיה להקפיד על הכללים, ולא משם תצא הצרה. רק שאלה אחת, שרה, סליחה, מה הקו האדום בו פרופסור גרוטו, ביחד עם בחירי המשרד, יגידו עד כאן אנחנו הולכים לסגר?
תראה, אני לא יכול להגדיר את זה במספרים מסוימים, אבל אני יכול להגיד שני דברים. אחד, שנראה פתאום התחלה של מגמה שמתמשכת של עלייה, זאת אומרת שנחזור אנחנו נראה... אנחנו נמצאים בה. לא, אנחנו לא נמצאים בה, אנחנו מספר, מבחינת מספר הנדבקים, אנחנו נמצאים בירידה, ירידה איטית איטית, אבל ירידה, היינו ב-2000, אנחנו עכשיו באזור 1700, אני מקווה שנרד עוד, אז קודם כל, אם אנחנו נרד, זה מתחיל חזרה לעלות, תדלק נורה אדומה וצריך לדון אם זה יימשך באופן ארוך, זה משך מספר ימים או שבוע או שבועיים, אני צריך, זה קו אדום. קו אדום נוסף זה מה המצב של בתי החולים. אז בתי החולים זה גם מספר החולים, אבל גם יש גם כל מיני דברים סובייקטיביים שקורים, שקשורים לשחיקת הצוות ולעובדה שכבר הרבה זמן הם עובדים בקורונה, ולכן יש לנו צוותים בבתי החולים, בעבודה כל הזמן עם בתי החולים. אם הם ירימו דגל אדום, אז זה יהיה נקודה מבחינתנו גם להתערבות. פרופסור איתמר גרוטו, תודה רבה שהיית איתנו, ואני מקווה שאתה שורד את התקופה הזאת, ודאי בשבילך זה לא הדבר הכי פשוט. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו ואנחנו עדיין בענייני הקורונה. לפני שבועיים נפטר יעקב ימיני מקורונה, ואיתנו עכשיו מיכל ביתו. שלום מיכל. שלום שר. משתתפים בצערך, דבר ראשון. תודה רבה. איך אבא נדבק, והאם היו לו מחלות רקע? אבא היה לו מחלות רקע, כן. היה לו לחץ דם וסכרת. אין לנו מושג איך הוא נדבק, הלוואי וידענו. אם היינו יודעים, אולי בדיעבד היינו יכולים למנוע את זה. כל התקופה האחרונה הוא היה בבית. בגל השני הוא התחיל לצאת למנייני חצרות, זה היציאה היחידה שהייתה לו. אז אולי זה הסיבה שהוא נדבק, אולי אנחנו לא באמת יודעים מה הוא נדבק. כן, וכמה מהר הייתה הידרדרות? 3 שבועות. הוא נכנס למחלקת קורונה, לאחר כמה ימים הוא היה צריך הנשמה לא פולשנית, שזה חמצן. ואחרי 10 ימים כבר הוא היה מורדם במנשם. כן. ואני מבינה שאת כתבת פוסט מאוד נוקב על העובדה שבעצם בני המשפחה, אתם לא יכולתם להיפרד מאבא מפני שאי אפשר היה להיכנס למחלקה. נכון. תראי, אני מבין כל החולים, מבין כל האחים שלי, הגעתי באופן חריג ואחרי מאמצים וטלפונים למחלקה. פה המקום להודות לאיגור אחר אחרי שעשה מאמצים להכניס אותי. אני חושבת ש... כמו שהצוות הרפואי נכנס, שהוא ממוגן, כך כל אחד יכול להיכנס. אתם בעצם, כשהזמינו אתכם להיפרד ממנו, אני מבינה שהגעתם, ואז שמו אתכם מול מסך טלוויזיה. נכון, לא באמת הייתה פרידה, כי לא אפשרו לנו. נאלצנו להתעדכן, אשמח טלפונים מהמחלקה שידעו אותנו. שלוש פעמים ביום התקשרנו כדי לברר מה מצבו. היו אחיות שגם לא היו מוכנות לעדכן אותנו מעבר ליש שינוי או אין שינוי. כן. הדיווחים היו לקונים, אי אפשר היה להבין מתוכם מה המצב באמת של אבא. לא הודיעו לנו לפני שמרדימים אותו, אחרת היינו נפרדים אולי בטלפון, אולי מדברים איתו. הם טוענים שהם החתימו אותו, אני לא בטוחה שהוא הבין על מה החתימו אותו. ואת יודעת שזאת בעיה של הרבה מאוד בני משפחה של מטופלים, שבעצם כיוון שכל כך חוששים מהדבקה, אז סוגרים אנשים במחלקות קורונה, ואז המשפחה ממודרת מההליך הרפואי? כן, אבל ישנם בתי חולים שיש מתנדבים בהם, כמו יחילוב או אסותא, אם אני לא טועה. אז אם יש בתי חולים מסוימים שאפשר להיכנס אליהם, אז אני חושבת שאפשר להכיל את זה על כל... אוקיי. מיכל, אני רוצה לסיום לשאול אותך, מה את חושבת, או מה היית רוצה להגיד לאותם אזרחים שאומרים, הקורונה זה לא באמת דבר כל כך נורא, שמרגישים שזה, שלא צריך להישמר, כי זה מחלה של זקנים וכולי? תראי, אני לא באה לתקן מחשבות של אנשים. אנחנו חווינו על בשרנו את האובדן היקר לנו מכל, כתוצאה מהווירוס הזה. עובדה והלכה למעשה שאם הווירוס הזה לא היה קיים, לא היינו מאבדים את אבא. אז לשלוט במחשבות של אנשים,
ולא בכוחי. כן. מיכל ימיני, שוב, אני משתתפת בצערך ושיהיו בשורות טובות. תודה רבה. בשורות טובות. לעניין הבא, בג"ץ דחה הבוקר את עתירת תושבי שכונת רחביה שגרים בסמוך למעון ראש הממשלה נגד המשך קיומן של ההפגנות בבלפור. איתנו עורך הדין חור אוריאל נזרי, מייצג את תושבי השכונה ברחביה. שלום. שלום, שלום. התחושה הייתה שאחרי כל כך הרבה מידעים שיש של הפגנות שצומצמו ועשו איזשהם התאמות למקום, כמו בהפגנה מחוץ לביתו של רבין, זיכרונו לברכה, שככה צמצמו את ההפגנות, שגם כאן יגידו אי אפשר לעשות מה שאתם רוצים כל הזמן. כן, למעשה אנחנו רואים פער בכל מה שקשור לאכיפת הפגנות. ניתן לראות באמת גם את פסק הדין עם כלבי מ-93 בעניין רבין. באותו המקום, שם ידעה המשטרה ובית המשפט להגביל ולצמצם את כמות המפגינים. אמרו שהם יכולים להיות רק עד 500 איש עם רמקולים במידה מסוימת, כלומר לא אפשרו לעשות מה שרוצים. כן, וגם מהעת האחרונה ניתן לראות מקרה מאוד מיוחד של הגברת ליאת בן ארי, שם ראינו הגבלה עד 5 אנשים בסמוך לביתה, כאשר לאותם 5 גם אסור לבצע רעש, זאת אומרת הגבלות קיצוניות במקום אחד, ויד רחבה במקום אחר. איך בג"ץ הסביר את עצמו? למעשה מה שבג"ץ עשה בפסיקה שלו, כשהוא דחה את העתירה, הוא הוציא כרטיס צהוב למשטרת ישראל. גם בפסק הדין של השופט שטיין וגם של השופטת וילנר, ניתן לראות ביקורת מאוד קשה על התנהלות המשטרה. כשלצד הביקורת הזו חשוב לזכור שבית המשפט לא פועל באופן כזה שהוא דוחה את העתירה, אלא הוא אומר למשטרה, אנחנו רואים שאתם לא אוכפים את החוק, אנחנו רואים שאתם פועלים בניגוד לחוק, אבל אנחנו נותנים לכם את האפשרות ונפתח גם את הדלת לעותרים בעתיד, והדבר הזה מבחינתנו מייצג דבר הרבה יותר מסוכן, בו אנחנו רואים שמשטרת ישראל למעשה מחליטה לא לאכוף את החוק, מועלת בתפקידה, על חשבון התושבים ועל חשבון הציבור. איך אתה מסתכל על הדבר הזה? כלומר, אנחנו רואים פשוט אפליה של מערכת האכיפה בכל מה שקשור להפגנות, כשמדובר בשמאל, לעומת הפגנות שמדובר מימין. זה ככה ברור. שוב, מעבר לשאלה של שמאל וימין, אנחנו רואים כאן את המשטרה בעצם נרתמת ומצטרפת אל המפגינים. דבר שלא היה לו, כן, ובפועל אפשר לראות את הדבר הזה קורה באמצעות זה שבית המשפט אף אומר למשטרה, למה לא אכפתם את החוק? והשוטרים מביאים תירוצים כגון, לא רצינו להתעמת עם המפגינים ולכן לא אכפנו את החוק. כמובן שהדבר גורם לאנרכיה מהסוג המסוכן ביותר, שאנחנו רואים משטרה שאומרת, אנחנו לא אכפים את החוק כי אנחנו מפחדים מהעבריינים, אין דבר יותר מסוכן מהאמרה הזו. ולמעשה אנחנו נמצאים במין סיטואציה כזו שבה אנחנו רואים שהשוטרים החליטו לפשוט את המדים ולהצטרף לאחרוני העבריינים. אתם יכולים לערער באיזושהי דרך? כרגע מה שבית משפט אפשר לנו זה לחזור לפתחו בכל עת, ברגע שאנחנו רואים שהמשטרה מפרה את החוק. בית משפט הגדיר. אבל הוא לא צמצם מבחינתו את ההפגנות למספר מסוים, לדציבלים מסוימים, זה השכנים צריכים לסבול. דציבלים הוא כן דווקא הגביל. הגביל את השעות, הגביל את הימים שבהם זה ניתן. כמובן כלל התקשורת לא בהכרח רצתה לתת לכך דגש, אבל הוא כן הגביל את ההפגנות. יחד עם זאת, הוא נתן למשטרה את האפשרות לחזור במעשים החמורים, כשהוא מסיים את פסק הדין ואומר שהוא לא יסבול התנהגות כזאת בעתיד. אתה בקשר עם התושבים עצמם, תספר ממה הם סובלים בעצם, איך נראים החיים שלהם. למעשה הסבל של התושבים הוא בכל כך הרבה מישורים. זה יכול להיות במישור הפרסונלי כלפי אותו תושב. זאת אומרת, אם מדובר בקשישה על כיסא גלגלים, ניצולת שואה, שפשוט לא יכולה לחזור הביתה. היא לא יכולה כי הכיסא גלגלים לא עובר במדרכה, שאנשים ישנים על המדרכה הזו בשעות לא שעות, שאנשים חוסמים את הדרך הגישה שלה לשער של הבית, לא איזשהו משהו רחוק שאנחנו מבקשים, לא איזושהי זכות מיוחדת, אלא פשוט הזכות הבסיסית להגיע הביתה. כן, צריך לומר שאם זאת הייתה הפגנה חד פעמית, ואישה מבוגרת לא יכלה לעבור, עוד היה אפשר להכיל את זה, אבל כשמדובר בערב אחרי ערב בצורה כל כך משמעותית, אז הפגיעה בחיים של אנשים שלא עשו דבר היא כבר משמעותית ובעייתית. זה רק מישור אחד, כמובן. יש אמהות לילדים קטנים שלא יכולים לישון בלילה, רופאים מבית חולים שערי צדק שפשוט שולחים לי הודעות, אנחנו מופלים מהרגליים, אתם מסכנים חיי אדם בזה שאתם מפגינים
וכאן זה גם קריאה למפגינים, תבינו מה אתם כן, עושים. כן, אבל אני חושבת שהדבר החשוב זה מה שציינת, האמירות של בית המשפט כלפי המשטרה, שבאמת לא אוכפת את החוק, וזה מאוד מאוד בעייתי, והמשטרה שבעצמה מודה, לא רצינו להתאמת. עורך הדין חור אוריאל נזרי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. לעניין הבא, אחרי ההסכם המתגבש עם איחוד האמירויות, האם הולך להיות הסכם גם עם סודן? איתנו בעניין הזה פרופסור אייל זיסר, רקטור ופרופסור בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב. שלום. שלום. אז התראיין דובר משרד החוץ ואמר שהם נמצאים באיזה שהם שיחות עם ישראל, ומיד אחר כך הכחישו את האמירות האלה. מה אנחנו יודעים להגיד לפחות על הרצון הסודני? אנחנו רוצים להגיד שסודן עברה שני מהפכים מאוד מעניינים. מהפך אחד הוא העובדה שהשלטון שם הופל, שלטונו של הגנרל בשיר ששלט במדינה כמעט 30 שנה. יש שם מועצת מעבר כמו הגנרל טנטאווי במצרים, אין שם ממשלה נבחרת. כלומר, יש לנו כאן בעיה שכשאנחנו מדברים על סודן, לא ברור עם מי אנחנו מדברים. Mm-hmm. זה מצד אחד. מצד שני, מהפך לא פחות מעניין, זה המהפך שהיא עברה, כאשר ממדינה שתמכה באיראן, שהייתה בעלת ברית של איראן, המדינה הזאת בעצם, כדי לשקם את הכלכלה שלה, כדי להפוך למדינה לגיטימית, כי השליט הקודם בשיר בכלל היה מבוקש בבית הדין הבינלאומי על פשעי מלחמה, שהוא ביצע כנגד בני המיעוט הנוצרי במדינה, אז כדי להפוך ללגיטימיים, כדי לשקם את הכלכלה, כדי להיות חלק מהקהילה הבינלאומית, המדינה הזאת בצורה הדרגתית כבר שנה-שנתיים מקדמת את היחסים עם ישראל. איך אתה רואה שזה צפוי להשפיע על האזור כולו? סודן היא מדינה חשובה, משום שיש לה חוף לים סוף, ים האדום, הכניסה לתעלת סואץ. מהצד השני יש את תימן, שהיום לאיראן יש שם בסיס, החות'ים שממטירים שם טילים על סעודיה ועשויים לאיים על השייט בים סוף, כולל אולוניות ישראליות. סודן היא מרכזית גם משום שהיא שולטת לא רק על הים, היא גם שולטת על מעברים, המעבר האווירי, כלומר דרכה אנחנו יכולים להגיע לאפריקה, כלומר יש לה חשיבות אסטרטגית לא מעטה. עכשיו אנחנו מבחינתנו כשאנחנו חותמים, כשזה יגיע ליחסים דיפלומטיים עם איחוד האמירויות, מגיע יחד עם זה עוצמה כלכלית מאוד גדולה. מה המצב הכלכלי של סודן? המצב הכלכלי על הפנים, כלומר, מי שייתן את הכסף זה אנחנו, לא האמירות, אבל מצד שני אני אומר, א', חשיבות אסטרטגית בגלל המיקום האסטרטגי שלה. הדבר השני, שמגדל הקלפים של האיבה הערבית נגד ישראל מתמוטט, אז לפעמים גם קלף שהוא לא נורא מרכזי, סודן, אתה מוציא אותו, זה חשוב, כי יש כאן דינמיקה שהיא נורא חשובה. Mm-hmm. אמרו, האמירות היא לבד, אז הנה, האמירות לא לבד, גם באה סודן ותבוא אחר כך אומן. כל מדינה ערבית שמצטרפת למדינה שבאה אחריה, הרבה הרבה יותר קל כן. להצטרף לתהליך המדיני הזה. לסיום, כשאתה מסתכל בשנים האחרונות, התחזיות בעיקר משמאל היו שאף פעם אי אפשר יהיה לפתור או להגיע להסכמים כלשהם עם מדינות ערביות בלי שזה יעבור דרך הסכם עם הפלסטינים כאן בארץ. מה אתה חושב על זה? אני חושב שמדובר בטעות, כולנו היינו מקובעים באיזושהי קונספציה שאומרת החזות הכל זה העניין הפלסטיני. אז מגיע לנתניהו בהקשר הזה מילה טובה כנראה. כן, בהחלט, לא הבנו, קודם כל, כמה אנחנו חזקים ובעלי עוצמה, הרי קוראים את העיתונים אצלנו שוד ושבר, אבל העולם הערבי מסתכל ומתרשם מהעוצמה הצבאית והמדינית והכלכלית והטכנולוגית. לא הבנו כמה להרבה ציבורים בעולם הערבי נמאס כבר מהעניין הפלסטיני, ונמאס לשלם כל הזמן מחירים בעד העניין הפלסטיני, וכולם טעו, והנה, אפשר לקדם תהליך מדיני ואפשר לקדם יחסים בלי ההתקדמות או בלי לשלם לפלסטינים את הקופון שהם רוצים כן, על כל דבר כזה. כן.
פרופסור יעל זיסר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ערב טוב. ועכשיו נאמר שוב שלום להלל ביטון רוזן, ואתה עם עדכון מהליכוד, עדכון פוליטי. כן, אז הליכוד בעצם סוג של החלה את הקמפיין, או המשיכה אותו אם תרצי, את קמפיין הבחירות הבא מסתמן, בעצם מוציאה הודעה לפי גבי אשכנזי הוא זה שכרגע תוקע את הפשרה בין הליכוד לבין כחול לבן. בעניין התקציב? בעניין התקציב, ואף בעצם מפנה אליו את האצבע המאשימה, שהוא מונע את העברת התקציבים לפתיחת שנת הלימודים בצורה תקינה. יתרה מכך, הם גם אומרים, הוא למעשה החל את הקמפיין שלו לרשות כחול לבן. וב-10 בעוד שעה ורבע, ישיבת סיעה לילית של כחול לבן, גם הם מחממים מנועים. מדובר על בהחלט דבר חריג. אנחנו ננסה לעקוב ולהבין מה בדיוק קורה בפגישה, אבל לפי מה שאנחנו ככה מבינים, דפי המסרים לקראת סוף השבוע הגורלי הזה כבר ממש עכשיו נכתבים. טוב, בואו נדבר על הסדרה יהודים באים, שעקבנו כאן אחרי המחאה באמת יוצאת דופן של אלפים שהשתתפו בה אל מול התאגיד, תאגיד השידור. שר החינוך אומר, אני משאיר את הקטעים האלה, שמתוך הסדרה במערכת החינוך. כן, אז זה לא רק היהודים באים, שרה, אני חדש לך. אפילו לדעתי האישית יש דברים חמורים אף יותר, ואני אסביר. אנחנו לפני חצי שנה בערוץ 20 עשינו תחקיר, עוד כשהשר הקודם, השר אפי פרץ, עמד בראש מערכת החינוך, על 4 ארגונים של הקרן החדשה, ארגוני שמאל קיצוני, ביניהם הפורום למשפחות השכולות המשותף, לערבים וליהודים, גם האגודה למען זכויות האזרח, תג מאיר, כל אלה בעצם נמצאים, כחלק מתוכנית לימודים שבעצם יכולים להגיע לבתי הספר ולהעביר תכני חינוך. בלי להצטרך להביא איזשהו גורם שיאזן מהצד השני? ללא שום צורך, פשוט מנהל בית ספר יכול להזמין אותם לתוך בית הספר שלו, ולעשות תוכנית לימוד, למשל, שהיא תהיה גם פעם בשבוע. בנוסף לכך, גם על תכנים שאנחנו מדברים, שמבזים את ערכי היהדות, ערוץ המיסיון שדוגל בברית החדשה בנוסף לתנ"ך, גם הוא נמצא בתוך מערכת החינוך. אז שלושת הדברים הללו... מה זאת אומרת? יש תוכניות לימוד שבהם יש קטעים מתוך הערוץ הזה? כן, יש קטעים שניתן לשדר אותם, שקשורים ללימוד התנ"ך, גם מתוך היהודים באים וגם מתוך אותו ארגון שמאמין בברית החדשה. חשוב להגיד שבסופו של דבר המורה יכול לבחור שלא לקחת אותם, ודאי. אבל עצם הנגשתם לציבור המורים שמלמדים את חטיבות הביניים, הדבר הזה הוא חמור. אנחנו פנינו לשר החינוך יואב גלנט שעד היום ענה והגיב, אבל הבוקר למעשה הם פרסמו הודעה מיושבת ראש הוועדה הפדגוגית במשרד החינוך, ומהר תקנו אותה. עד לשעה זו אנחנו באמת מנסים להבין איפה הדברים עומדים, האם שר החינוך מתנגד הדברים האלה בצורה נחרצת, והוא מתכוון לעשות צדק עם הציונות והיהדות במדינת ישראל, או שמה להמשיך ולאפשר את התרבה. או שמה מיד יגידו, זו הדתה, אתם מתערבים לנו בתכנים וכולי, אבל לצד השני כנראה שאין בעיה להיכנס ככה לבתי הספר ברגל גסה, אולי במילה על המתווה לפתיחת שנת הלימודים בעוד שבוע וחצי. כן, אז המתווה המסתמן פורסם כבר לפני מספר ימים. השלב הראשוני מדבר שמגילאי 3 ועד כיתות ד' בעצם, תהיה הגעה יחסית גדולה יותר לבתי הספר. נכון, אבל אנחנו כבר רואים ארגוני הורים שמתכוונים להשבית ואומרים מבחינתנו, זה לא ייפתח ככה. עם ארגוני ההורים תמיד אפשר להגיע לפתרון, אבל ארגוני המורים הם אלה שכרגע הודיעו, כמובן מנכ"לית הסתדרות המורים, יפה בן דוד, שאמרה שאם לא יהיה שום שינוי במתווה הזה, אנחנו לא מתכוונים לפתוח את שנת הלימודים. עושה רושם שאחרי שבאמת מתגברים על מכשול הקורונה, גם משרד הבריאות, גם משרד האוצר, גם משרד החינוך מגיעים למתווה, עדיין ארגוני המורים שוב פעם תוקעים את הדבר הזה. ככל הנראה, תהיה איזושהי פשרה לאחר שיושב ראש ועדת החינוך רם שפע קרא לצדדים באמת להגיע לאיזשהו מתווה, שתהיה איזושהי פשרה שתכיל עד לפחות את כיתות ו' בימים שהם יותר מיומיים בשבוע בהגעה לבתי הספר. אנחנו מדברים על פחות משבועיים שייתכן מאוד שמדינת ישראל תהיה כבר בתוך מערכת בחירות. בלגן, ככל הנראה, לחלוטין, אני רק חושבת על הורים, לא אני כמובן, אבל הורים אחרים, שאחרי תקופת קורונה ממרץ, ואחר כך חופש גדול, שאי אפשר כל כך לעשות המון פעילויות, ועכשיו ספטמבר שלא באמת יתחיל, לא פשוט, אבל אתה תמשיך ותעקוב. תודה רבה, הלל ביטון. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות, מיד אחר כך, על שבטים אפריקאים בגאנה, שמגלים שהם קשורים ליהדות. כבר חוזרים.
הקשבנו, ועכשיו אנחנו עם פרויקט מאוד מאוד מסקרן, עיר עברית חדשה בבקעת הירדן, מיכאל לוביקוב, נכון? לוביקוב, אדריכל ויושב ראש הפורום ישראל 2030, מיוזמי הפרויקט הזה, שלום. ערב טוב. עיר חדשה בבקעת הירדן, א', יהיה חם, אבל ב', למה דווקא שם? א', לא יהיה חם. לא יהיה חם, יהיה מיזוג. לא, לא, אנחנו, יש אשליה, אנשים חושבים שבקעת, שבקעת הירדן זה מקום חם, זה לא, אנחנו מדברים על אזור שהוא מעל הבקעה, 300 מטר מעל פני הים. זה אזור נגיד מעלה אפרים. אזור מעלה אפרים, גדית מכורה, זה את השטח שלשם אנחנו מכוונים. אוקיי. עיר במרכז הארץ, במזרח של מרכז של הארץ. כן, צריך להגיד למי שלא מכיר היטב את המפה, מבחינת הרוחב של מדינת ישראל במותניים האלה, זה שום דבר מאזור גוש דן. נכון, בעצם. נכון. זה בדיוק נמצא בדיוק בקו הרוחב, זה נמצא בדיוק מול הרצליה. רק שאנחנו הגענו למסקנה, פשוט הסתכלנו על המפה וראינו שמישור החוף של מדינת ישראל שווה בשטחו לשטח של בקעת הירדן. רק שבמישור החוף חיים היום כ-3 מיליון תושבים, ובבקעת הירדן חיים 16,000. זה חוסר איזון מוחלט, ואנחנו הגענו למסקנה ש... אם אנחנו מדברים על החלת החוק הישראלי בבקעת הירדן, על הפיתוח של חבל זה של ארץ ישראל, אנחנו צריכים להתחיל מהפרויקט שעולם את הצורך שקיים שם, וזה לא הקמה של עוד יישוב או עוד שני יישובים, משהו שבאמת מתאים למדינת ישראל כיום, וזו עיר חדשה. כלומר, אתה אומר, היישוב החקלאי ועוד גרעין נחל וכל זה, זה כבר עבר מן העולם. אם מצליחים להביא אנשים, זה רק אם יהיה להם מתחם אורבני, כמו שהם מכירים ממקומות אחרים. נכון, כי זה שילוב גם של החזון הציוני והחלום הציוני שדי עבד היום בחברה הישראלית, עם הצורך של בפיתוח הארץ, בפיזור האוכלוסייה, בפתרון למצוקה של דיור ויוקר המחיה. זה שילוב של כל הדברים האלה ביחד, וזה בהחלט ניתן ליישם את זה היום בבקעת הירדן. יש תשתית פיזית, יש כל התנאים בשטח, יש מה שנקרא חוסר, ואנחנו הגדרנו את זה, ואנחנו כרגע נמצאים במצב שאנחנו מפתחים את המיזם הזה ביחד. ומה החלום שלך מבחינת מה שיהיה בתוך העיר הזאת? קודם כל... דומה לאיזה עיר שאנחנו מכירים? זה לא דומה. אנחנו לא רוצים לבנות עוד עיר שאנשים רק ישנים בה ונוסעים לעבוד בכל מקום אחר בארץ, כמו שקורה. Okay. כולנו מכירים את זה, אנחנו, אף אחד מאיתנו כמעט ולא עובד באותה עיר שהוא חי בה. אוקיי. Okay. אנחנו אומרים שזו עיר שצריכה לספק פרנסה ועבודה, ומה שנקרא חיים, איכות חיים לתושבים שגרים בה. ואנחנו מדברים על עיר של, 50,000 יחידות דיור. וואו. וזה רק ההתחלה. טוב, עד כמה זה קרוב? אם נרצה, אין זו אגדה. אני מאמין שתוך עשור אפשר להקים את העיר הזו. זה למעשה, זה הרעיון של הפורום ישראל 2030. אנחנו מדברים על התדמית ועל המהות של החיים של מדינת ישראל בעוד עשור, בשנת 2030. זה בהחלט, יש כמה דברים שאנחנו יכולים להשיג ולממש את הפוטנציאל שלנו הלאומי. אבל יש משהו שכבר התקדם, שאתם אומרים, הנה, הצלחנו אבן פינה ראשונה בפרויקט הזה? זה בדיוק מה שקרה אתמול בבקעת הירדן. עשינו טקס של הכרזה על הפרויקט הזה ביחד עם המועצה האזורית בבקעת הירדן, שמלווה אותנו, משתפת פעולה מהרגע הראשון, הם שותפים מלאים לחזון הזה. יפה. והקמנו צוות עבודה שכרגע מקדם את זה לשלב הבא, ששלב הבא זה הכרזה על תחרות למעשה דו-שלבית. שלב ראשון זה תחרות של תכנון מודל חברתי-כלכלי של העיר, כלומר, מה התוכן, איך אנשים יחיו בתוך העיר, והשלב השני זה התחרות האדריכלית. מיכאל לוביקוב, תודה רבה שהיית איתנו, והצלחה לכם, אם תרצו אין זו אגדה, זה יפה. והנה הרצל לידי, לא, סליחה. כמעט הרצל, שלום הרב בירנבאום. שלום שרה, ערב טוב. שותפי למסע במסע עולמי, כאן בערוץ 20, וראש מכון עמיאל שטראוס, אורטו רסטון. א', אני יודעת שאתה טס בלי סוף, אז אני משתתפת בצערך עם הקורונה, אתה בטח מרגיש בכלוב, אבל אתה שורד? אני שורד. הבעיה היא שהקהילות היהודיות לא כל כך שורדות בתקופה הזאת. אני מנסה מפה להיות בכל העולם, אבל המצב בעולם היהודי, לפי דעתי, הוא ממש קטסטרופלי. לא מדובר על מגה אירוע רק מבחינה אנושית או גלובלית, אלא גם מבחינה יהודית. כלומר שהקהילות, חלק מהקהילות עדיין סגורות. הקהילות מתנהלות לפי הכללים של המדינות, בתי הכנסת סגורים.
או אלה שפתוחים יכולים להגיע 10-20 אנשים. אז אתה אומר, הקהילה ממש מתפוררת. הקהילות מתפוררות, גם מבחינה כלכלית, קהילות, בתי ספר, בתי כנסת. אנשים מפחדים להגיע לקהילות ולפעילויות, ובעצם הקהילה שתמיד הייתה מקום לשייכות, למשמעות יהודית, היא איננה. וואו. טוב, נקווה שזה יעבור בקרוב. ואנחנו איתך היום, בגלל ששמענו שיש שבט אפריקאי בגאנה, שבעצם מייחס את עצמו לעם היהודי, יש להם כל מיני מנהגים כמו ברית מילה, כמו אכילת סוג של מצה בפסח, והם מבקשים בעצם להיות חלק מהעם היהודי. אתה בטח מכיר את התופעה הזו מקרוב. אני מכיר את התופעה, אני לא מכיר באופן ספציפי את השבט הזה, שבט הסופווי בגאנה, אבל התופעה הזאת היא לא תופעה יחידנית. יש היום, הייתי אומר, התעוררות יהודית באפריקה. זה נשמע קצת מוזר, מה בין יהודים, יהדות ואפריקה, אבל אפריקה היהודית מתעוררת, פשוטו כמשמעו. יש היום קבוצות במדינות שונות, בניגריה, באוגנדה, בקניה, בזימבאווה, בחוף השנהב, שטוענות או להיותם צאצאי יהודים, או שהם מבקשים ללמוד יהדות ולהצטרף לעם היהודי. מעניין, יש לך על השולחן פה, הבאת איזה שופר קטנטן. כן, השופר הזה, קיבלתי אותו לפני שנה פחות או יותר, הייתי בביקור בשבט הלמבה בזימבאווה, בארארי. דובר על שבט שמונה כ-70 אלף איש, אבל היום רובם נוצרים, יש כ-2,000 מתוכם, שטוענים להיותם צאצאי יהודים. שהם שימרו מנהגים יהודים? לא רק שהם שימרו. עד היום, למשל, כל ילד בן 13 בשבט הלמבה מסתובב עם סכין שחיטה בכיס. עם הלב. והם לא יאכלו מאכלים ללא שחיטה. אל תנסו את זה בבית, חברים. זה לא המנהגים שלנו, כן? בהחלט לא. והשופר הזה, קיבלתי אותו מהם. הכיפה הזאת, אם היא שבט אבא יהודיה באוגנדה, שגם על השבט הזה יש לנו תוכנית כאן בערוץ 20, על ביקור בשבט אבא יהודיה. מדהים, וחלקם אני יודעת, גם אפילו עושים תהליכי גיור ומגיעים לארץ. כמה יש בתוך זה רצון בעצם להגר ממדינת עולם שלישי למדינת ישראל, שהיא מוארצת בטח בעולם השלישי? אני אומר לך, זו שאלת מיליון הדולר, מסיבה פשוטה. זה יעלה הרבה יותר ממיליון דולר. אבל כולם חושבים שאנשים האלה מעוניינים ביהדות בגלל מדינת ישראל ועלייה. ואני אפתיע אותך, הם יודעים מה זה יהדות, והם לא בכך יודעים מהי מדינת ישראל. כלומר, החיבור הראשוני, ההזדהות הראשונית, היא עם היהדות, עם הרעיון היהודי, אפילו עם העם היהודי. אבל האנשים האלה חיים באופן פשוט, אבל טוב להם, הם לא חושבים כרגע על עלייה, אולי בודדים. אבל זה לא המניע של התופעה הזאת, שבארצות שונות באפריקה יש היום התעניינות ביהדות, שדרך אגב זה לא רק באפריקה. אנחנו מוצאים את התופעה הזאת גם במרכז אמריקה במקומות שונים, בברזיל, באינדונזיה, במקומות שונים. שאתה זה שמגיע לכל החורים האלה. אני מגיע. אנחנו חייבים לסיים. תן לי פסוק מהנביאים שמראה לנגד עינינו את מה שדיברנו עליו עכשיו. בשלוף, יש? בשלוף, בהחלט, תקע בשופר הגדול. יש פה שופר, יש פה קול, שהעמים השונים, שצאצאי יהודים, שאנשים שרוצים להיות חלק מהעם היהודי, הם תוקעים בשופר, הם רוצים להיות חלק מהעם היהודי, או לפחות להתעניין ביהדות. אני חושב שאנחנו צריכים להיות קשובים לקול הזה. תודה רבה, הרב אליהו בירנבאום, ראש מכון עמיאל שטראוס, תודה שהיית איתנו. תודה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו, הפטריוטים עם ינון מגל, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.